אפשר לצלצל את הרבן למילים. עכשיו אני אדבר ו... חשבתי שאני אגיד לעצמה נקודות. שאולי אנשים לא יודעים. אבל תעמדו לי אפשר לצמצם למיני. אז אני... כל הנוער פה, הרדן היה עושה לנו כולל, ותדרש חברת הארץ שוב ענה. ובעצם היינו לומדים שם כל יום, מהבוקר עד הצהריים. וואו, חלק לנו פרזים, ותלושים וקנייה בחנויות, על הלימוד. היינו ממש מעבירים כרטיס, מגיעים בבוקר מעבירים כרטיס. מעבירים כרטיס בסוף היום, ממש. מגיל מאוד צעיר. ובאחד הפעמים שלמדנו, זה היינו, אני לא למדתי באותו זמן בבית ספר, היינו פה חבורה של כמה חבר'ה שהיינו פה ביישוב, והיה עושה גם כל ערב שם בבית המדרש, ו... אני לומדים ראשית חוכמה, לומדים משלי, לומדים גמרא. אמר לי פה אחד החבר'ה שזה פעם ראשונה שהוא הלך למד גמרא. ובאחד הלימודים הוא, שלמדנו משלי, אז הוא הקריא פסוק וביקש מכולנו לזכור אותו לשיעור של מחרת. הוא אמר, אני חושב אפילו אם אני זוכר נכון ש... שאמרנו שזה, איך אפשר ללמוד הכל, זה קשה לזכור, משהו כזה, אז הוא אמר לי, בוא ניקח פסוק ונזכור אותו למחר. והוא אמר לנו את הפסוק, ומאז בעצם עד לפעם האחרונה שראיתי אותו, הוא מזכיר לו כל פעם את הפסוק הזה. הוא אמר לו, אדם, אתה זוכר? הוא אמר, חגי, אתה זוכר את הפסוק? אמרתי לו, כן. הוא אמר, נו, תגיד לי את הפסוק. כל פעם הייתי אומר לו, אז תמיד צדיק ומשפט ומשרים כל מעגל טוב. והוא שמח מזה מאוד כל פעם. אני זוכר שפעם אחת ישבנו בבית, אמרתי את זה ולא הסברתי, פשוט אמרתי לו, הרבדן, אתה זוכר על זה? ואני זוכר שזאביק הסתכל וישאל כזה, מה? אז הרבדן אמר לו, הנה, תראה, תראה, פעם למדנו זה. ובאמת הפסוק הזה הלך איתי עד היום, לפני הרבה מאוד שנים. לצערנו, חצי משכבת הגיל שלנו יתומים פה ביישוב. אבל אדם לא משימה שם כאילו. תמיד הרש בשלומנו, באהבה, תמיד היה לו אחריות לכולנו, לבצר הרוחני שלנו. דיבר איתנו תמיד בגובה העיניים. שואל אותנו, מה קורה אחי? הוא קיבל את כולנו, כל אחד הלך לכיוון אחר, בדרך אחרת. הוא קיבל את כולנו תמיד בנועם. מצד אחד היה לו רצונות מאוד ברורים, כבר גייסתנו תמיד את השיעורים, ולא תמיד היה לנו כוח. מצד שני, תמיד ידענו שזה כאילו, באמת כאילו היצר הטוב מדבר, זה כאילו... זה, קיבלנו פרופורציות, מה נכון? היינו עושים הרבה שטויות, אז זה היה כאילו... היצר הטוב. מלווה מלכה שלו. עוד ניגון ועוד ניגון אחד, חגי, עוד ניגון. עוד לימוד, עוד לימוד, החוטף לא מפסיק. כמה שיותר. לפני אני לא זוכר כמה שנים, ניגנתי לו את השום שיר, שאסתר מאוד אהבה. ומאז כל פעם שהייתי בא לבוא מלכה, חגי, תלגן לאסתר את השיר, חגי, תלגן לאסתר את השיר. לפעמים ב-12
12:30 בלילה. לפעמים שעות, אפילו יותר מאוחר, הייתי מקבל טלפון מנועם. חגי, בוא, אבא שלי צריך מניין, צריכים אסירים למניין. אז היינו מגיעים בשביל לעשות זימון, בעשרה. יוצאים מהבית, הולכים להיות צריך לעשות זימון בעשרה. אז מה, זה גרנו, אז לא נגיד עוד קצת דברי תורה, עוד קצת שירים. שיעורים בעל היה לוקח אותנו. כמו שכבר אמרו לפני, אני לא ארחיב. לפעמים לא היו מגיעים כל כך הרבה אנשים, וכל אחד היה שואל את עצמו, למה, למה? אבל שבעה אחד, שתיים שהיו מגיעים, היה נותן שיעור שלם. לא משנה הכמות. בפורים, כל הנוער. היו מגיעים, היינו מגיעים אלינו לתפוח הביתה. עוד בן צמח. הולכים מה לעבדם. משפחות של האלמנות. שבת זה עבדה, זה היה משהו מיוחד בערב שבת. משתדל להיות בחבר'ה תמיד פה בערב שבת. אז היינו עושים פה ריקוד בבית כנסת. ואמר תמיד שבת שלום לכולם. אז פעם אחת אמרתי לו שבת שלום והייתי עסוק עם מישהו אחר. בדיוק אמרתי למישהו אחר שבת שלום והוא הגיע. אז אמרתי, ואז אמרתי לו שבת שלום ככה. הוא אמר, חגי, ככה לא אומרים שבת שלום. אז הוא החזיר את היד, נתן לי שוב יד, ואמר, שבת שלום. ומאז כל פעם שראיתי אותו, ידעתי שאני צריך להגיד שבת שלום עם כל הלב, עם חיוך לכל אחד. היה פה איזה מאחז, שנוע הקים. גם שארץ ישראל היה מאוד חשוב לו. אני לא הקים פה איזה מאחז על אחד הגברות. אז היו פה כמה ילדים קטנים שהקימו מאחז, והרב דן בא לישון איתנו בלילה. הגעתי פה פעם אחת עם חניכים שלי. הייתי רכז נוער, והגעתי פה עם חניכים שלי. אז דיברנו מחוץ לבית של משפחת מרצבח, והרב דן בדיוק הגיע. אז אני דיברתי עם נוער, ופתאום מסתכל הצידה וראיתי שהחניכים שלי נעלמו. אחרי כמה דקות הם חזרו, אני חושב רבע שעה, 20 דקות הם חוזרים. אמרתי להם, איפה הייתם? אני לא יודע, הוא לקח אותנו, הניח לנו תפילין, היה ממש כיף, היה חבל על הזמן. וגם לימים כל פעם הזכירו לי את זה, איזה כיף היה אצלו. חתונה שלי. קיימה בדיוק באותו חתונה של עזריאל מהמשפחה. והוא לא יכול להגיע. זה מאוד רחוק. כל הזמן ביקש סליחה, חגי, אני לא יכול להגיע לחתונה שלך, אני מבקש סליחה. מה סליחה? מה, אתה חייב לי משהו? אז השבע ברכות שזה ויקווה על הסוף, פתאום הוא נחת משום מקום, תיישב. באותו שבת בית השבוע עמוס על סמכות משפחתיות, כמובן כל השיעורים הקבועים. אמר לו, לא, איזה טוב מה עובדה לא ויתרו, עשו לי שבע ברכות. כל כך שמח. ועובדה ניגש אליי אחד. אמר לי, חגי, בשנייה, התקרבתי אליו, לא הבנתי מה רוצה, אמר לי, חגי, אני אוהב אותך. אני חושב שכל ילד פה ביישוב, באמת שגדל פה, העבודה היה ממש חלק מהחיים שלנו. כל אחד גם לא תמיד אהבנו ללכת לשיעורים, אבל אנחנו רוצים בדיוק לעשות משהו אחר. אבל ידענו שיש את את האופציה הזאת, את לסיים. אבל אי אפשר לסיים. אני אבקש.
כל אחד פה, מה שהוא יכול. כמו שביקשו כבר לפניי. זה בטוח מה שאבא קנה רוצה. שכל אחד ייקח משהו מעבר. משהו מעבר. משהו מעבר, אפילו משהו קטן. אובדן זה היה מובן מאליו. אני מביא את החניכים שלי, הוא לוקח אותם להניח תפילים. עושים את זה, ישר עושים פה עוד קצת. שכל אחד מאיתנו ייקח משהו מעבר.